משפחה וחברים יקרים, משפחה וחברים יקרים, אנחנו מבקשים להודות לכולכם שהגעתם לחגוג איתנו היום. אולי יצא לכם לשמוע כשנסעתם ברכבכם הביתה בחזרה מיום עבודה, בדרך לטיול או סתם תקועים באיזה פקק, את המשפט הזה: עידו פורט עושה לי את היום. או עידו פורט עושה לי את הדרך. זה נשמע ככה. עידו פורט עושה לי את הדרך. זה החלק שלי. אז אם זה נשמע לכם מוכר, זה עידו פורט אחר מגלגלץ, אבל אנחנו כאן היום לספר לכם איך עידו פורט שלנו עושה לנו את היום ואת הדרך. עידו הילד יקר שלנו. בהרבה מובנים אתה מתבגר טיפוסי, אבל אתה גם מתפעל מהדברים הכי פשוטים ויפים שמרגשים את הלב באמת. מהחול על שפת הים, מטיול עם סבא וסבתא, מהגשם הראשון ומהחיוך של אחותך. בהרבה מובנים אתה הלב והנשמה של הבית שלנו, ובכך אתה גורם לנו להתרגש בכל פעם מחדש. הרגעים האלו שבו אתה, ילד כבר ממש גדול, משחק בחול עם ילד עוד יותר גדול, ועם האחיות הצעירות שלכם, הם מהרגעים שאנחנו מבינים שהזמן שלנו יחד טס ולא חוזר. שם מול הגלים וארמונות החול המפוארים, שאתם תמיד בונים יחד, אנחנו מנסים לעצור קצת את הזמן, להעריך את הרגע, לצלם לפעמים, כדי שיהיה גיבוי לזיכרון שבלב, אבל כל זה לא ממש עוזר, אתה גדל כל כך מהר. מגיל מאוד צעיר רצית לעשות הכל בעצמך. זכית לעצמאות בלי שום מלחמה. בכל הזדמנות אתה מנסה לכבוש כל הר ופסגה, רוכב באופני שטח עשרות קילומטרים, שחיין מעולה, מטפס על כל הר, קופץ לכל נהר, לא מפספס אף אתגר. עשית כל כך הרבה דברים, וביקרת בכל כך הרבה מקומות בארץ ובעולם, ועוד עולם רחב פרוס לפניך לגלות, לדעת ולגעת בהכל. והכי חשוב, שאתה עושה הכל בנועם ההליכות המאפיין אותך, עם חיוך מקסים, שאותו מאתרות שתי גומות חן יפהפיות שאי אפשר לעמוד בפניהן, בשקט שלך, תלמיד מצטיין, חבר טוב ואהוב, ספורטאי, כדורסלן אלוף וחמויות של קסם אישי. ישנן שתי ירושות יציבות שאנו מעניקים לילדינו. האחת היא שורשים, השנייה כנפיים. כתב הודין קרטר ג'וניור, עיתונאי וסופר דרום אמריקאי. ביום שבת, ערב חג שבועות, חג מתן תורה, עלית לתורה וקראת את פרשת נשוא, וכולנו כל כך התרגשנו. טקס בר מצווה שקיימנו הוא הקשר הנמשך בין הדורות, וגם אתה חוליה בשרשרת זו. כשלמדת השנה במסגרת הכנת עבודת השורשים את תולדות המשפחה שלך, גילית את החיבורים המיוחדים, אלו שהפגישו בין פולין, רוסיה, חלב, מרוקו, גרמניה ופלסטינה. בכל זאת אתה דור 11 בארץ, החיבורים האלה הביאו לעצם קיומך היום. ואתה שואל, ומה אני? אתה עוזיב פניך עם ספס משפחתנו, ובמילים פשוטות אתה פשוט ישראלי כבר כל כך מעורבב בכל טוב. אבא ואני מקווים שאנחנו מצליחים להנחיל לך את שתי המתנות הללו, שורשים וכנפיים, ומאחלים לך שיהיו לך גם שורשים שאחיזתם חזקה וחסונה, וגם כנפיים כדי שתוכל לפרוס ולצאת לדרך שתבחר לעצמך, וגם לא פחות חשוב, לראות את נופו האדיר של העץ וכל מה שאתה חלק ממנו. וזו המשפחה היפה שלך. ובאמת, כמו בהרבה משפחות, גם החיים שלנו נעים בין החללים שנפערו לאלו שמתמלאים בחיינו מחדש. ולא נותר לנו אלא לחבק את הצער על כך שסבתא אתי האהובה, אמא של אמיר, וגם סבתא רבא פרידה, שבהיעדרה של אתי הייתה ממש סבתא לכל דבר עבור עידו וכל ילדינו, שתיהן לא זכו להיות איתנו ביום המרגש הזה, והן חסרות לנו כל כך. לסבתא אתי, זיכרונה לברכה, שנפרדה מאיתנו צעירה מדי, ולסבא אורי, שחוגג איתנו היום, יש כבר 11 נכדים, שאתי זכתה להכיר מתוכם רק 4, והם כולם ממלאים את חיינו בצחוק ילדים וברוח נעורים רעננה. אנו מבקשים להודות
לסבא רבא משה, שבשבת ושבועות חגגנו לו אצלנו 89, ולנורית היקרה, על שקניתם לעידו את הטלית והתפילין הראשונים שלו. כמו תמיד ריגשתם אותנו, תודה על היותכם שותפים יקרים שלנו למסע החיים. וכמובן, תודה ענקית, איך לא, להוריי, על היותכם השותפים הראשונים והמלאים לחיינו, על כל העזרה שאתם מושיטים לנו תמיד, על העצה הטובה, על מסירות אין קץ וללא תנאי. גם בגילי המופלג אתם המקום הראשון שאני חוזרת אליו כשקשה לי, וככה אני רוצה שיהיה גם עם ילדיי. אתם ודאי יודעים שזה עונג גדול לראות את הקשר הנפלא הנרקם בין סבים וסבתות לנכדים, וגם עם עידו יש לכם כזה קשר מיוחד במינו, שאנחנו לא חלק ממנו בסודות שלעולם לא נדע. בעוד 3 שבועות או 3 חודשים תחגגו שניכם 70 שנה. ולמרות שהיום אנחנו חוגגים לעידו, אנו מבקשים לנצל את ההזדמנות להרים כוסית לחייכם, לעוד הרבה שנים, לבריאות ונחת מכולנו. 7 נכדים ועוד לא אמרנו די. אני אמרתי די, אם מישהו יקרא פה לרגע. וראיתי כאן כמה פרצופים מבועלים. עכשיו תור הדור הצעיר יותר. שנדע כולנו לחיות את החיים במלואם, ושנשמח תמיד בקטנות ונודה על כל מה שיש. אמן. ואחרון חביב, בעוד יומיים, אמיר ואני נחגוג 19 שנות נישואים. לא הייתי יכולה לחשוב על שותף לחבר נפלא יותר, ללכת איתו בשבילי החיים. בינינו, כולם הרי יודעים שאתה עושה הכל. לכל האבות יש סולם, אבל לאבא שלכם יש סולם וארגז מלא כלים, ובו גם העוגן שלנו, תמיד שם, כשהמים רגועים או כשסוערים. ונחזור לעידו. עידודי, אבא ואני מקווים שאתה יודע כמו בשיר של קרול קינג, שהוא גם הרינגטון המשפחתי שלנו ולא סתם. כל מה שאתה צריך זה רק לקרוא בשמנו ונבוא בריצה, כי אין הר גבוה מספיק ואין עמק נמוך או נהר רחב מדי שימנע מאיתנו להגיע אליך. אם תהיה בצרה או תארך לך הדרך, אתה לא צריך לדאוג, אנחנו נהיה שם. מיד אחיך ואחיותיך יברכו אותך בדרכם המיוחדת מאוד והיצירתית, אז תתכוננו ואתם יכולים להצטרף בפזמון, כי זה הזמן שלך לזרוח ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלנו, הכל מחכה רק לך.